שלום לכולם, היום אני רוצה להשיב לשאלה של איך בן אדם יכול לגלות כאשר עובדים עליו. וכאשר אני אומר איך בן אדם יכול לגלות שעובדים עליו, מרמים אותו, הכוונה היא לאו דווקא שמישהו אחר מרמה אותך, אלא גם כאשר האדם מרמה את עצמו. וכבר הסברנו פעם, דיברנו על הנושא הזה ואמרנו שאם אתה רוצה לגלות אם מרמים אותך או לא, פשוט תתחיל לשאול שאלות. כשמישהו אומר לך משהו, כל דבר תשאל אותו, אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון. כאשר אתה עצמך חושב משהו, תשאל את עצמך, אולי ההפך זה נכון, מי אמר שזה כך, אולי בדיוק ההפך, למה להניח הנחה, אולי להניח בדיוק הפוך, ומי החליט שזה כך, אולי זה הפוך. כי השקר מת מפחד משאלות. ברגע שאתה מתחיל לשאול את השקר שאלות, הוא מתחיל לפחד, מתחיל לרעוד, מה פתאום? אז הוא מתחיל לשקר אותך, להגיד לך, תקשיב, אין תשובה, אי אפשר להבין, למה זה חשוב לך להבין, קודם תבין דברים אחרים. ברגע שאתה מתחיל לגלות שמישהו מתחיל לפחד ממך בשאלות, אתה מתקר בו עם השאלות עד שהוא יגיד על האמת, איני יודע, עד שהוא יגיד, אני לא יודע, אני סתם עובד עליך, או עד שתגלה מה האמת האמיתית, ואז תדע אם הוא צודק או לא. כי השקר מת מפחד משאלות. ואם אתה מתחיל לשאול מישהו שאלות ואתה רואה שהוא מנסה להסיט את הנושא ימינה, אתה צריך לחוש שאסור לך לזוז ימינה. תמשיך לשאול בדיוק את מה שהוא רצה שלא תשאל, בדיוק את זה תשאל. למה? כי שמה, איך שאומרים, פה קבור הכלב, שמה נמצא העוקץ. משל למה הדבר דומה? על אותו אדם שגנב וחביא את הגניבה בבית שלו, ואז באו שוטרים הביתה, ואז הוא אמר, מה זאת אומרת? אני לא גנבתי כלום, אני אפילו יעזור לכם לחפש. ואז הוא עזר להם לחפש בכל הבית, וכשהם הגיעו למקום שבו הוא עוד עזר לשוטרים לחפש בבית, אמר להם, אני אראה לכם, אתם אומרים, אין פה, אין פה, אין פה, אין פה. וכשהם הגיעו למקום שבו נמצא הגניבה, הוא אמר להם, עזוב, התורה, עזרתי לך לחפש. מה, נראה לך שפה נמצא הגניבה? מה, אתה לא רואה שאני בכלל עזר לך לחפש את הגניבה? אין גניבה. אז אותו שוטר, אותו חוקר, אמר, נכון, וואלה, תראה, הבן אדם הזה עוזר לי לחפש. לא יכול להיות שהוא גנב. תראה, הוא כל כך עוזר, הוא כל כך משדר אמינות. לא יכול להיות שהוא מרמה אותי. ובזה בעצם רימו אותו, כי השוטר היה צריך להבין שאם הוא אומר לך, בוא תחפש פה, אז שם אתה לא צריך לחפש. עד רבה, אתה צריך לעבור בבית עד שתגיע לנקודה שבו הוא אומר לך, עזוב, לא צריך לחפש, שם תחפש. הרעיון הוא שהשקר, כל שקר, השקר אין רגליים. יש לו ראש, יש לו גוף, יש לו ידיים, הוא יכול אפילו לשיר מוזיקה, אפילו יש לו אולי קרניים, יש לו אולי ידיים מאוד גדולות, אבל רגליים אין לו. ואם יש לו רגליים, אז אין לו נעליים, הוא לא עומד על הקרקע. זאת אומרת, יש לו אולי רגליים, אבל הוא מרחף באוויר, הוא לא יציב על הקרקע. והראינו שלכל שקר יש תמיד איזו נקודה שבה אפשר להפיל אותו. לכל שקר יש איזו נקודת תורפה. כמו כל סוף גנב לתלייה. לכל עוקץ יש איזה משהו שאפשר, שתמיד אומרים, תמיד אדם עושה טעות כלשהי. והראינו שאם מישהו, אם אתה יש לך איזו תיאוריה, ויש לך שאלות על התיאוריה הזאת, ומישהו אומר לך, תקשיב, זה אל תשאל, זה אין תשובה, זה אי אפשר להבין, זה הסימן שכל מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את מה שאומר לך לשאול. מה אמרת לא לשאול? יפה, עכשיו אני רוצה תשובה. אמרת, אי אפשר להבין, יפה, אני רוצה לדעת איך הגעת למסקנה שאי אפשר להבין, אולי כן אפשר להבין. בן אדם צריך להגיע לוודאות מוחלטת. אין בעיה, אתה טוען שאי אפשר להבין? בסדר גמור, עכשיו אני רוצה לדעת את זה בוודאות מוחלטת של אין סוף אחוז שאי אפשר להבין. מי בדק שאי אפשר להבין? אני בדקתי שאי אפשר להבין, גם אם אמרו שאי אפשר להבין, האם אתה בדקת אם אפשר להבין או לא? אל תאמין לשום דבר בעולם. אפילו לא לעצמך, אפילו לא למה שאני אומר עכשיו. כל מה שבן אדם צריך להגיע לוודאות מוחלטת, זה לא יעזור לך שיגידו לך שהכל טוב. אתה זה שצריך להרגיש טוב. זה לא יעזור שרק יספרו לך שאתה לא רעב. אם אתה רעב, זה לא יעזור שספרו לך שאתה לא רעב. אל תאמין שאתה לא רעב. תחווה את הלא רעב. תחווה את זה שהכל טוב. אל תאמין שהכל טוב. תרגיש שהכל טוב. איך תרגיש שהכל טוב? כאשר ההבנה תבוא מתוכך. אם אתה מבוסס על אמונות, אתה מאמין שהכל טוב. אתה אומר, וואלה, אליעד אמר שהכל טוב, נאמין שהכל טוב. אם אתה תאמין שהכל טוב, אתה תמשיך לסבול לנצח. אבל אם אומרים לך הכל טוב, הכל אחד, ואתה אומר מה פתאום, לא הכל טוב, לא הכל אחד, מי החליט לך? הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך. זה לא שבן אדם צריך כמו עקשן להגיד רק ההפך זה נכון. לא, כי מי אמר שההפך זה נכון? אבל צריך לשאול, מי אמר אולי ההפך נכון? כשאומרים לך, תקשיב, את זה ואת זה אתה לא יכול להבין. יכול להיות באמת שאתה לא יכול להבין, אבל מה אתה מאמין שאתה לא יכול להבין? בדקת? אתה עצמך בדקת? אתה עצמך ניסית להבין?
אתה עצמך עשית 100% מאמץ להבין ולא הצלחת להבין, מה אתה כל כך כמו פטי שמאמין לכל דבר שאתה מאמין שאי אפשר להבין? מה אתה פטי? בדקת? כי אם בן אדם מאמין, הוא תמיד ימשיך לסבול. האדם, למה? כי זה אף פעם לא בא מתוכו. האדם צריך להגיע למצב שבו זה ענווה מתוכו. איך זה ענווה מתוכו? על ידי שהוא לא יפחד לשאול שאלות. לשאול את השאלות הכי מוזרות. רק בשביל לשאול. למה אתה שואל? כדי לשאול. אני, למה, מה זאת אומרת? מה, אתה לא מבין שזה ככה? לא, לא מבין שזה ככה. אני שואל על הפרינציפ. אז מה, אתה משוגע? כן, אני משוגע, אני שואל. תוכיח. אולי המשוגע צודק וכולם טועים. אבל כולם אומרים שזה ככה. מה זאת אומרת? אבל אולי כולם טועים ודווקא הוא שלא ראה, דווקא העיוור שלא ראה, אולי הוא צודק. אתה יכול להוכיח? איך אתה יכול להוכיח? ואם בן אדם עושה את הדבר הזה מספיק פעמים, אז הוא מגיע לדבר שנקרא מחויב המציאות. כי האדם אסור לו לפחד, אסור לו לפחד לשאול שאלות. כי כשהאדם חווה פחד לשאול שאלות, הוא צריך לדעת שהסבל שלו מפחד לשאול שאלות. כי אם הוא ישאל מספיק שאלות, הוא יפסיק לסבול. בגיהנום, ביציאה, בגדר, מה יש בגדר של גיהנום כדי שלא יצאו? יש שם שאלות, יש שם פחדים. מפחידים אותך, אל תשאל, אל תשאל, אל תבדוק, אל תדע אם אתה תשאל מה יקרה לך, ואם אתה תשאל יהיה לך יותר רע. ואם אתה מתחיל לשאול, מתחילים לעשות לך רע, ואתה פתאום מתחיל להיות בספקות, מתחיל להיות מבולבל, כי אתה שואל שאלות, אתה מתחיל להרגיש רע. וככה מפחידים את האדם כדי שהוא לא יצא מגיהנום, אבל לבן אדם אסור לו לפחד, להגיד רגע אחד, אני רוצה עד הסוף לשאול, מה האמת בכל מחיר? טוב או רע, אני רוצה לדעת מה האמת. אם האמת היא כזאת, אני רוצה לדעת אותה, ואם האמת היא שהכל רע, אני רוצה לדעת שהכל רע, ואם האמת היא ככה, עד הסוף, האמת בכל מחיר. וכאשר האדם מחפש את האמת בכל מחיר, אז בסופו של דבר הוא מגלה את האמת. כי יש אמת מסוימת שבה, הרי מה אמרנו? נניח שמישהו אומר לך משהו, תחשוב על ההפך, גם אם זה נראה לך השיגעון הכי גדול, ועכשיו תשאל אולי ההפך זה נכון. אל תגיד, רגע, מה זאת אומרת? אבל זה ברור ש... לא, לא, שום דבר לא ברור ש... אין ברור ש... שום דבר לא ברור מאליו. שום דבר, אפילו לא זה שאתה קיים, גם זה לא ברור מאליו. אפילו זה שאתה... אפילו זה שאין שום דבר ברור מאליו, גם זה לא ברור מאליו. שום דבר לא ברור מאליו. אפילו זה שהשכל שלך מוגבל, גם זה לא ברור מאליו. אולי הוא לא מוגבל, אתה רק חושב שהוא מוגבל. מה אתה יודע? הנושא הוא שהאדם אסור לו לקבל שום דבר כמובן מאליו. ועל ידי ש... כי האדם חי בשקרים על גבי שקרים, על גבי שקרים, על גבי שקרים, והאדם מניח הנחות ומדמיין דמיונות ובונה חיים שלמים, והוא לא בטוח בשום דבר. אף אחד לא בטוח בשום דבר. למה? כי תמיד יכול להיות אחרת. אתה לא יכול בטוח בכלום, כי תמיד יכול להיות אחרת. וברגע שהאדם שואל את עצמו על כל דבר, מה האמת? האם זה באמת ככה? אולי ההפך זה נכון? אולי בכלל הפוך? אולי מה שנקרא אצלי טוב זה רע, מה שנקרא רע זה טוב? זה שאני מרגיש שאני רוצה את זה, אולי אני בכלל לא רוצה את זה, ורק נדמה לי שאני רוצה את זה. עכשיו, האדם אומר, רגע, אבל זה מלחיץ, אבל אני יכול להשתגע מזה, פה ושם. השאלה מה חשוב לך? חשוב לך מה האמת, או חשוב לך להמשיך לשקר? אם לא אכפת לך מה האמת, אז עזוב אותך מה האמת, שכח מה האמת. אתה אומר, עזוב, אני לא רוצה להשתגע, אני רוצה לחיות טוב. לך על האמת, לך על הטוב שלך עד הסוף. מעכשיו, כל מה שמעניין אותך בחיים זה רק להרגיש טוב. מישהו דופק לך מכה על הראש, תגיד עזוב, מה אכפת לי מה האמת שדפקו לי מכה על הראש? אני אומר שלא דפקו לי מכה על הראש, למה? כי אמרנו, לא חשוב לך האמת, חשוב לך להרגיש טוב. אז אם דופקים לך מכה על הראש, ואתה יכול לשקר ולהגיד לא דפקו לי מכה על הראש ולהרגיש טוב, תעשה את זה, מה אכפת לך מה האמת? אתה אומר, לא, אבל האמת, מה, אני אשקר? אז תקשיב, אל תשקר אף פעם. לא, אמרנו שלא משנה לך טוב או רע, לא אכפת לך, אתה חשוב לך האמת. אז לך על האמת עד הסוף, תבדוק את האמת עד הסוף. ועל ידי שהאדם שואל שאלות עד הסוף, ולא מפחד, ולא מאמין, למה לך להאמין? תבדוק, אתה לא יודע, תבדוק. אם יש לך ספק לגבי משהו, תבדוק אותו, למה אתה צריך להאמין? עד שתבדוק, תאמין, תעשה מה שבא לך. למרות שאתה לא צריך להאמין, פשוט תישאר בספק, ותבדוק. ומי שיבדוק עד הסוף, בסוף הוא יגיע לדבר שנקרא מחויב המציאות, ואז הוא כבר לא יוכל יותר לשאול שאלות. גם אם הוא מה שירצה, אין לזה הפך בכלל, זה משהו אחר שכשבן אדם מגיע אליו הוא יבין אותו. ואז האדם חי חיים טובים אמיתיים ויציבים שמבוססים על אמת אמיתית. ושיהיה לכולם המשך יום של אמת אמיתית ומוחלטת, שאין לה הפך.